היום אנחנו נעסוק בבנייה של הוט פולדר של מדפסות וירטואליות. יש לנו על הדסקטופ תוכנה שנקראת Fiery Hot Folders. למעשה היא אמורה להיות פתוחה, כפי שהסברתי לכם באחד המדריכים הקודמים, למען העברת קבצים תקינה מהמחשב שלכם לבקר. Fiery Hot Folder Consoles. יש לנו כרגע תיקי אחת שנקראת Hold, רובכם מכירים אותה. אנחנו הולכים להוסיף תיקייה חדשה. אני לוחץ על ניו ונותן שם, בואו נקרא לה BC One Side, כרטיס ביקור צד אחד. אני יכול לתת כאן תיאור של מה כולל את התיקייה, אבל זה אך ורק לצרכים פנימיים, אני בכלל ממליץ לא להתעסק עם זה. לוקיישן, היכן נשמר את התיקייה של ה-Hot Folder, בראוז, כוונו לכונן E, F-E, E. בתוך F-E לכולכם יש תיקייה שנקראת Hot Folder, שהיא כבר תיקייה עם כל הרשאות של השיתוף, ו-Select Folder. תוודאו שאתם רואים כאן E.in/Hot Folder. Select, אנחנו צריכים לייסר ורנאים, אנחנו צריכים למצוא את השרת שלנו, באופן אוטומטי הוא כבר יופיע פה, במידה ולא, אם יש איזשהו צורך ברענון, לחצו על הזכוכית מגדלת, יתחיל פה חיפוש אוטומטי. וברגע שימצא הבקר, אנחנו עובדים כרגע על הבקר של ה-80. הוספתי אותו ו-Connect. וכרגע אני רואה שאני מחובר לבקר EX80 ורסן 80. על מה תתבסס התיקייה שלכם של ה-Hot Folder? האם אתם רוצים שהקבצים ילכו ישר להדפסה, או ל-Hold, או ל-Process and Hold? אני ממליץ לכם מאוד בשלב הראשוני, לפני שצברתם ניסיון, לבחור בהגדרה שנקראת Hold. ו-Job Properties, אני נכנס פנימה ובוחר ב-Define. שימו לב שמרגע שאני לוחץ על Define ועד הרגע שיקרה משהו, יקחו כמה שניות טובות לא לעשות כלום, ועכשיו יפתח לי המסך המוכר של העבודות. אני מתחיל למעשה לעשות את כל ההגדרות שאני רוצה. גודל הנייר, אני אלך לתת לו למשל 488 330 על 488. אני יודע שקבוע הנייר הזה נמצא במגירה 7. אני רוצה לעשות קבוע שהדפסה תהיה ברוטייט 180 מעלות. כל דבר שאתם תשנו פה יופיע ב-Hot Folder שלכם. אבל אם אתם רוצים לעשות Hot Folder למשל של כרטיסי ביקור של משהו שכבר יצרתם מקודם, מעבר לבחירה של הנייר ולמגירה, אל תעשו כלום, תיכנסו ללשונית של ה-Layout, ובתוך ה-Layout יש לי כאן לשונית שנקראת Impose. בתוך ה-Impose אני אמור לראות את התבניות שכבר יצרתי מקודם. כיוון שכרגע אין לי פה תבנית ספציפית, אני אאלץ לעשות הפסקה בבנייה של ה-Hot Folder. בואו נעשה את זה. אני לחץ על Cancel ועל Cancel. אני אכנס חזרה אל הבקר. אני אחפש פה משהו ספציפי שמתאים לי. במידה שאני אמצא. בואו נראה מה זה, או בואו נעשה משהו אחר בעצם. בואו נזרוק לי פה מהמחשב שלי. אני אכנס רגע לפח השפעה. אני אקח את הקובץ שנקרא BC. בואו נוודא שזה הקובץ שאני רוצה. אכן, 90 על 50 זה הקובץ שאני רוצה, בלי גלישות, לבן נקי. החלון הזה של הרן, אגב, אני מגיע בלחיצה על הכפתור של החלונות של הווינדוס של מייקרוסופט ועל האות R במקביל. נפתח לי פה החלון של הרן, פעמיים סלש, ואת הכתובת של הבקר שאליו אני רוצה להתחבר, במקרה הזה 10.0.0.17, אוקיי, נפתח לחלון, Hot Folder, תיקייה שנקראת Hold, ועכשיו אני אוכל לעשות העתק, הדבק, לתוך התיקייה הזאת, ואם הכל בסדר, אני אתחבר חזרה אל הבקר, ותכף יופיע לי פה קובץ שנקרא BC. אוקיי, קליק ימני עם פוז,
את זה אתם כבר אמורים לדעת. גודל הנייר custom 330 על 488, אוקיי. במקום נורמל גנג אפ ריפיט, אני אעבור למצב של הסקיצה. אני רוצה 6 על 5 ואני רוצה, אין לי בלידים אז אני משאיר אותם ב-0. אני כן רוצה סימני חיתוך ואני רוצה לשמור את זה כתבנית BC one side, ואני גם אוסיף no bleed, בלי גלישה. נתתי אוקיי, אני רק מוודא שאכן נוספה לי פה תבנית כזאת, BC one side no bleed, ואני יכול לצאת מזה. עכשיו כשאני אחזור לתיקייה של ה-Fiery Hot Folder ושוב New, ואני אתן לזה שוב שם BC one side, אתם יכולים לקרוא לזה גם חיים משה, כמובן נקרא שתדעו מה זה אומר. Browse, אני מכוון לתיקייה שנקראת Hot Folder ואני בוחר את הבקר של ה-EX80 ואני נכנס, אני מתבסס על hold ולא על משהו אחר כרגע. Job Properties נכנס ל-Define, מחכה כמה שניות, נפתח לי חלון. במקרה הזה אני אפילו לא צריך לבוא לכאן אלא אני הולך ישר ל-Layout, ל-Impose, וכאן בתבניות אם אני אגלול למטה BC one side no bleed, אוקיי ואוקיי, ולמעשה מצא לי תבנית חדשה שנקראת BC one side. כדי לבדוק שהיא אכן קיימת, מה שאני אעשה, אני שוב אגש חזרה למחשב שלי, אכנס ל-10.0.17 ובתוך התיקייה של ה-Hot Folder אני רואה תיקייה חדשה שנקראת BC one side. יותר מזה, אני עכשיו אקח את הקובץ, נחליף לו רק את השם, נקרא לו גם כן BC test one side, אני אגרור אותו פנימה לתוך התיקייה שיצרתי שנקראת BC one side. שימו לב שאם הוא נעלם מהתיקייה זה אומר שהוא יגיע לבקר, אם הוא נשאר כאן הוא גם לא יגיע לבקר. עכשיו כשאני אתחבר לבקר, הנה הקובץ BC test one side, שימו לב הוא כבר עם סיומת DBP, כלומר הוא כבר קיבל את האימפוזיציה בלי שעשיתי כלום. עכשיו אם אני אעשה עליו קליק ימני ואימפוז, שימו לב מיד קיבלתי את האימוד, כלומר אם אני סומך על עצמי ועל מה שעשיתי בתיאוריה יכולתי מיד לעשות קליק ימני ופרינט אפילו בלי להיכנס ולראות את זה. ככה אתם למעשה יכולים לבנות לכם הרבה מאוד עוד פולדרים. ואגב, כדי לא לבנות סתם עוד פולדרים מיותרים, נניח שעכשיו הקובץ הזה הוא דו צדדי, נניח, בואו נשכפל פה insert page, נניח שהקובץ הזה הוא דו צדדי, ברגע שאני אשנה על אותה תבנית קיימת לטופ טו טופ, מיד הוא ייצר לי את אותו קובץ, מתוך הנחה כמובן שיש פה משהו. אחד, אוקיי, בסדר. אז אתם יכולים כמו שאמרנו להתבסס על אותה תבנית קיימת או פשוט לבנות תבניות, כל התבניות שלכם יופיעו כאן, נדמה לי שאפשר לשמור עד 250 תבניות. ובמידה ואתם רוצים לערוך אותה, יש לכם אפשרות להיכנס בדאבל קליק אל הקובץ, לגשת ללאו, לגשת לאימפוז ולערוך את התבנית, אם כי אני חייב להודות שהאופציה הזאת כרגע לא עובדת בצורה מושלמת, ולכן כדאי שמראש תכינו תבניות שהן כבר מוכנות ולא צורך בשינויים ותוכלו להשתמש בהן. עד כאן לגבי יצירת הוט פולדרים.